שלום לכם. האם יש דבר כזה בן זוג מושלם? האם יש דבר כזה יהודי מושלם? האם שלמות היא בכלל פרמטר שצריכים לשאוף אליו בעולם היחסים? ולמה השאלה הזו חשובה דווקא כשלומדים תניא? כי עד ספר התניא, שלמות אישית בכלל לא הייתה בסל המטרות של יהודים, מהסיבה הפשוטה שלפי התפיסה הקלאסית, יהודי והקדוש ברוך הוא מנהלים ביניהם מערכה משפטית. יהודי נשפט בידי הקדוש ברוך הוא, ובעולם המשפט המדד להצלחה הוא האם אני צודק. לכן לפי ההלכה, כך פוסק הרמב"ם, אפילו אם יהודי צבר 49% של עבירות בחייו, הוא עדיין יחשב לצדיק. כיוון שרוב המעשים שלו, אפילו ב1% בודד, הם עדיין מעשים טובים, הוא מצדיק את הקיום שלו. הוא מצדיק את העסקה שלו במפעל האלוקי. אבל אז הגיע בעל התניא, ובפרק א' חשף לפנינו דבר שלא ידענו אותו. הוא הוכיח מהכתובים שיש רובד עמוק יותר. הוא הוכיח שיש קשר של יחסים בין יהודי לקדוש ברוך הוא. ובמה זה בא לידי ביטוי? מה המדד להצלחה בעולם של יחסים? לא השאלה האם אני צודק, האם אני בסדר, אלא מה חווה בן הזוג שלי, מה חווה הפרטנר שלי לצידי. מה זה אומר? זה אומר שאפילו אם עשיתי עבירה אחת, באותו הרגע, כשאני עובר את העבירה ומכאיב למי שחי איתי, למי שקראתי איתי ברית, אני רשע. מדוע? כי הוא עכשיו סובל ולא יעזרו כל ההסברים שלי וכל הרזומה החיובי שלי. במילים אחרות, בעולם של יחסים מאוד מאוד קל להיכשל. ולכן נדמה שבעצם אדמו"ר הזקן הציב לפנינו את השלמות האישית כמטרה ראשונה. ולכן כל מי שלמד את פרק א' בתניא מוכרח לשאול את עצמו, רגע, אז בעצם השאיפה היא להיות מושלם? אפשרי להיות מושלם? לכן בעל התניא עד עכשיו הכיר לנו שתי דמויות בעולם היחסים. הצדיק והרשע. כמו הרשע, אף אחד מאיתנו לא רוצה להיות. כמו הצדיק, רובנו לא נצליח להיות. הרשע פשוט מוותר לעצמו. הוא מחנך את מי שחי איתו, אם זה הבן זוג, או אם זה היחס לקדוש ברוך הוא, זה מי שאני, תתמודד. כואב לך כשאני חוטא, תתמודד, זו המציאות. אפילו אם אנחנו כאלה, אנחנו לא רוצים להיות כאלה. אנחנו לא רוצים להשלים עם אופי כזה. היחסים לא נותנים לנו, החמלה על מי שחי איתנו, האחריות, האכפתיות. ומנגד ישנו הצדיק. הצדיק הוא הדמות המושלמת בעולם היחסים. הוא מצדיק את בן הזוג שלו, הוא חווה אותו, הוא חש אותו. להיות כאלה צריכים להיוולד כאלה. אז בעצם נשארנו עם השאלה הגדולה. אז מה המטרה? אז מה היעד? להיות מושלם נשמע קצת לא רציני. בפרק י"ב שאותו נלמד עכשיו, אדמו"ר הזקן בעצם מסרטט לנו את התשובה, והיא חשובה מאוד. והתשובה נמצאת בדמותו של הדמות האידיאלית של ספר התניא, הבינוני. ובניגוד למה שחושבים בעולם, הבינוני הוא לא טיפוס כזה עם הישגים לא מספקים. כמו שאמר פעם הרב עדין שטיינזלץ עליו השלום לסטודנטים שהגיעו להרצאה על תניא באוניברסיטת בר אילן, הוא אמר להם, בטח באתם לשמוע הרצאה על הבינוני כדי לקבל גושפנקה לבינוניות שלכם, כי אתם רובכם כנראה סטודנטים בינוניים וזו אוניברסיטה בינונית. אז לא, זה לא הבינוני של התניא. הוא אמר את זה באירוניה. הבינוני של התניא נקרא כך, כי המומחיות שלו וההברקה שבדמות הזאת, זה ההבנה כמה חשוב הבין לבין, ולא ההישגים האישיים שלי. כפי שתכף נסביר מיד. מה בעצם מיוחד כל כך בבינוני? הוא מבין את היתרון הגדול בעולם היחסים, הוא מבין למה הקדוש ברוך הוא בכלל יצר את הממשק הזה. הרי מה שאלנו קודם? אם אני עושה עבירה אחת, אני נהיה רשע? מה? רוצים שאני אהיה מושלם? רוצים שאני אהיה הקדוש ברוך הוא? זה הרי בלתי אפשרי, הרי ברור לי יצר הרע. הבינוני מבין שעולם היחסים הוא מתנה גדולה, למרות שהרף גבוה. מדוע? כי הפן השני של העולם הזה הוא שהוא מאפשר לי להתחבר למישהו שהוא הפוך לגמרי ממני. ואיך? על ידי כך שאני נוטש את השאיפה לשלמות אישית. הוא מתמקד ביחסים עצמם, בעצם הקשר. במילים אחרות,
הבינוני מבין ששם המשחק הוא לא להיות אדם מושלם, או בן זוג מושלם, או הורה מושלם, או יהודי מושלם, ממש לא. זה בדיוק הפוך. כי לרוב, כשאנחנו חושבים על עצמנו, אנחנו מתעלמים ממי שחי איתנו. אדם שדואג לטיפוח הרוחני האישי שלו, עלול מאוד מהר לשכוח את הקדוש ברוך הוא. מי שרוצה להיות בעל מושלם, בדרך כלל, על פי רוב, יאכזב את אשתו שחיה לצידו. כי הוא עסוק בהישגיות, וביום שהוא לא יקבל קרדיט על ההצלחה שלו, ופתאום ייתנו לו ביקורת, הוא ישתולל. הוא ייעלב, הוא יצא מדעתו. הבינוני מבין שעולם היחסים מקנה לנו אפשרות לנטוש את השאיפה הלא נכונה והלא בריאה לשלמות אישית מקסימלית, לטובת השקעה ביחסים מושלמים. לא שלמות אישית, יחסים מושלמים. וזה הבדל עצום. כי בשלמות אישית אני צריך להיות מדהים. וזה קשה. אולי אפילו בלתי אפשרי. אבל לדאוג ליחסים מושלמים, זה כבר דבר אפשרי, כי הרי מי שחי איתי, אם זו אשתי, שהיא לחלוטין הפוכה ממני, אם זה הברית שיש לי יהודי והקדוש ברוך הוא, בגלל שאני לא אתה ואתה לא אני, כל מה שנדרש ממני הוא לא להיות מושלם באופן אישי, אלא לעמוד בפרמטרים ובדרישות שאתה מציב לי. אולי אני לא באמת ראוי לכך, אולי אני לא באמת מצדיק את זה, אולי עמוק בתוך תוכי אני לא כזה צדיק גדול, אבל אני מצליח לרצות אותך, אני מצליח להיות אמפתי לכאב שלך, וזה מושלם. יחסים מושלמים, אומר הבינוני, זה אפשרי. שלמות אישית רק תפגע בעולם היחסים. בעולם המשפטי אין בכלל שאיפה לשלמות, יש שאיפה להיות צודק, אבל בעולם המשפטי מי ששואף להיות מושלם ולהציג 100% תוצאות, זה מדהים. בעולם היחסים זה בדיוק הפוך. להיות בעל מושלם, אם זו השאיפה שלך, כנראה תישאר אבק כל החיים. אל תהיה בעל מושלם, פשוט תהיה בעל. תראה לאשתך כמה אתה מאושר שאתם חיים יחד. זו השאיפה, יחסים מושלמים. זה הבינוני, ולכן הוא נקרא כך, כי ההתמחות שלו זה הבין לבין. הוא יודע לנטוש את המרחב האישי, ולא שהוא נוטש ועוזב ולא משקיע בעצמו, כי אי אפשר להשקיע ביחסים בלי להשקיע בעצמנו, אבל הדגש שלו והמטרה שלו זה במרחב שבינו לבין בת הזוג או בן הזוג, או הקדוש ברוך הוא שנחשב לבעל ואנחנו אשתו. עכשיו השאלה היא איך הבינוני עושה את זה. אחרי שהבינוני פיינח את המתנה שיש בעולם היחסים, הוא מבין שזה לא רק רף מאוד גבוה, אלא הפוך. זה הממשק היחיד שמאפשר לי לחבר הפכים, כי הוא מאפשר לי לעזוב את הטיפוח העצמי המוחלט. וזו הסיבה דרך אגב שאין דבר כזה יהודי מושלם. תשאלו כל יהודי ברחוב, אתה יהודי מושלם? הוא יענה לכם, אני יהודי מושלם? אני יהודי. מה, מושלם? סבא שלי היה רב, זה בסדר? אין בעולם יהודי אחד שיאמר שהוא מושלם. אין יהודי שחושב שהוא מושלם. יהודי. מה רע בלהיות יהודי? זו תפיסה של יחסים. זו תשובה של עולם יחסים. בעל מושלם, אני בעל, זה לא מספיק. אני עושה הכל כדי שאשתי תהיה מאושרת. אולי עמוק בתוך תוכי לעתים אני יכול להתעצבן על זה, לרטון, אבל אני לא אומר את זה. אז אני נאמן ואני אמפתי ואף פעם לא שומעת ממני דברים מכאיבים. אני בעל, זה מספיק נפלא, וזה נכון. לחלוטין זה נכון. אז איך הבינוני מתחזק את המרחב הזה? כי הרי בסוף יש אתגרים, יש לנו אגו ויצר הרע, כפי שלמדנו בהרחבה רבה בכל הפרקים האחרונים, מאלף ועד פרק י"ב שאותו אנחנו לומדים עכשיו. בעל התניא בפרק י"ב חושף לפנינו את עולמו הפנימי של הבינוני. בראש ובראשונה, אומר לנו בעל התניא, הבינוני מבין שיחסים אי אפשר לנהל עם הלב, אלא עם המוח. הלב שלנו הוא איבר שכל עניינו לספר לנו מה אנחנו מרגישים. הוא איבר אנטי יחסים. נכון שהעבודה היא להקדיש את הלב לבן הזוג, אבל במצב הטבעי שלו, בדיפולט, הלב שלנו מרגיש לעצמנו. לכן הבינוני יודע, בניגוד למה שהעולם חושב, לא להתחיל מהלב. הלב הוא אגואיסטי. הוא מנצל את היתרון הטבעי שהאדם קיבל מהקדוש ברוך הוא, שמוח שליט על הלב. המוח נמצא מעל הלב כי הוא אמור לבסט אותו, למנן אותו ולדייק אותו. המוח לא אגואיסטי. המוח הוא אנליטי. אין לו רגשות, הוא לא נפגע, הוא לא נעלב, הוא פשוט מנתח. הבינוני נותן למוח להוביל.
לא ללב להוביל. אבל הוא יודע עוד משהו, שזה מאוד חשוב במה אנחנו מזינים את המוח שלנו. לעתים בתוך הזוגיות, כשקורה אירוע מרגיז, מעצבן, מאתגר, אנחנו לפעמים מרגיזים את עצמנו עם פרשנויות. מכירים את זה? בטח, לא אכפת לה, בטח, מה אכפת לה שאני עובד קשה? טוב, הוא אגואיסט, הוא כמו אמא שלו. אנחנו מזינים את המוח שלנו בנתונים שרק מרתיחים את הלב יותר ויותר. הבינוני יודע שהנתונים שבהם הוא יזין את הלב שלו יקבעו את טיב הקשר, ובגלל שהמרחב האישי בסוף מושפע מהלב, הוא דואג להזין את המוח שלו בנתונים הנכונים. מתי הוא עושה את זה? בזמן שקיבלנו מהקדוש ברוך הוא, שנקרא תפילה. מה זה תפילה? תפילה זה זמן שיהודי נדרש לחשוב על הקדוש ברוך הוא, על הגדולה, על הדבר המדהים הזה שיש לנו בכלל קשר איתו, פשוט לחשוב עליו. כמו שפתאום בן זוג חושב על מי שחי איתו, לא מתוך התפיסה של האם זה נוח לי, תראה איך הוא מדבר אליי, תראה איך הוא מתעלם, לא, סתם תחשוב עליו. תראה איך הוא אבא טוב, תראה איך אמא טובה, תראה איך הבית מתנהל בצורה בסך הכל בסדר גמור. תשמע, להיות הורה זה לא פשוט, להיות בן זוג מדהים, כל הכבוד, מאיפה הוא הגיע, לאיפה הוא הולך, פשוט לחשוב עליו. הבינוני, אומר אדמו"ר הזקן, משקיע בתפילה, כי התפילה הוא זמן שבו יהודי לא חושב על עצמו. התפילה זה המצווה היחידה כנראה, שעניינה זה להתבונן ולחשוב על גדולת השם. אז בזמן התפילה זה הזמן של הבינוני. ברגע הזה הוא באמת ממצה את היכולות שלו. מתבונן, הוא מתעמק וחושב, ודואג להזין את המוח בהבנה מי קראתי את ברית, הקדוש ברוך הוא. הוא נתן לי אפשרות להיות מחובר אליו. אז מה, אני אתקטנן? אני אתן לכל מיני שטויות להסיח את דעתי מהדבר הנפלא הזה? וכך הוא מצית את הלב שלו באהבת השם ויראת השם, ואהבת בכל לבבך, בכל נפשך. ונכון, אומר אדמו"ר הזקן, שבניגוד לצדיק, שהאהבה הזו בוערת בו כל היום, אצל הבינוני אחרי התפילה זה יכול להיגמר, ויכולים לבוא אתגרים, ופתאום הוא מתעצבן וכועס, ולא בא לו לעשות מצווה, ויש לו כל מיני כאלה במפרים נפשיים. אבל בגלל שהוא משקיע בקשר ולא מזניח אותו, ומקדיש זמן לחשוב, ולהכניס למוח את בן הזוג כמו שהוא, כי המוח הוא האיבר של היחסים. המוח הוא האיבר שמאפשר לנו לצאת מעצמנו ולחשוב על מישהו אחר, להבין מישהו אחר, ולא להתרכז בעצמנו. כיוון שהוא מזין במוח שלו את גדולת השם, אז גם אחרי התפילה, הרושם הזה מלווה אותו, ואפילו כשבא לו אתגר, ופתאום איזה מין כעס, ואיזה מין פתאום רצון לעבור עבירה, הוא יודע לרסן ולווסת את הלב שלו. פגשתי אחרי הרצאה בשבוע שעבר, אישה צעירה שממש בכתה, היא רצתה עצה טובה, החיים שלה מאוד מורכבים, והיא מאוד כועסת על הקדוש ברוך הוא, מאוד כועסת עליו, איך הוא עושה לה את זה? אמרתי לה שכעס זה ביטוי הכי טבעי ליחסים. אבל אני מציע לה, ככה אמרתי, אל תחשבי על האופציה לנטוש את היחסים האלה, כי הכי גרוע זה להישאר לבד. הדבר שאת לא רוצה לחשוב או בסוף להבין זה שכל מה שאת עוברת עכשיו הוא סתם, הוא בלי סיבה. נכון, הכעס הוא רגש טבעי וצריכים לעבוד עליו, אבל אם את חושבת ומכניסה לראש את הקדוש ברוך הוא, אז לפחות מישהו מאוד אחראי, לוקח אחריות על האירוע הזה, כנראה יש לו סיבה טובה. זה מאוד מנחם, אפילו כשכואב. כך עובד הבינוני. הוא מנצל את היתרון שהמוח נמצא באופן טבעי מעל הלב, והוא עובד עם היתרון הטבעי הזה, כי הוא יודע שדרך המוח מנהלים יחסים. ואז הלבבות מתחברים. ולכן הבינוני לא מניח לעצמו לעבור אפילו עבירה אחת. ואם בעבר הוא עבר עבירה, הוא כבר עשה תשובה וכיפר עליה, הוא לא מוכן שברזומה שלו, הוא לא מוכן שבמרחב בינו לבין הקדוש ברוך הוא, או במשל בעולם הזוגיות, במרחב בינו לבין אשתו לצורך העניין, יהיה משהו שמכאיב. הוא יודע שהוא לא שלם, הוא יודע שהוא לא צדיק, הוא יודע שעמוק בתוך תוכו יש לו מחשבות אולי לא טובות לעבור עבירה. אבל הוא יודע שהיופי הוא בעולם היחסים, שבן הזוג לא רואה את זה. אז עדיין יש לך אפשרות לגרום לו טוב, בכך שלא תממש את הרצון הזה או המחשבה הזו שעלו לך במוח. זה היופי. זה רק בעולם היחסים יש דבר כזה. לנטוש את האני שלי ולהתמקד באדם שאני חי איתו. זה ממשק שמחבר בין אנשים. זה חסידות. ולכן הבינוני הוא המודל שלנו, אומר אדמו"ר הזקן. להיות רשע אנחנו לא רוצים. להיות צדיק לא נוכל. להיות בינוני זו המטרה. מה זאת אומרת? אם שאלנו בהתחלה, האם ישנה שלמות, האם יש בן זוג מושלם, האם יש יהודי מושלם, התשובה היא לא, וזה גם לא מטרה ראויה, כי אז אני עוסק בעצמי.
אבל יחסים מושלמים זו שאיפה לגיטימית וחובה לשאוף עליהם גם כשזה לא מצליח. הרשע, בכל פעם שהוא עובר עבירה, הוא מחליש את הקשר. ולכן, אפילו כשהוא יעשה תשובה ויתחרט, הסיכוי שהוא יעמוד בזה הוא חלש, כי הוא כל הזמן מחליש את הצד היחסי שלו, את הנשמה שלו. הוא עוטה עליה עוד ועוד כיסויים כל הזמן, עם כל עבירה שהוא עושה, ולכן גם התשובה שלו היא תמיד על תנאי. הבינוני יודע לא להחליש את המערכת של היחסים, הוא כל הזמן שומר עליה. זו רמה מאוד גבוהה, לא קל להגיע לזה בכלל, אבל השאיפה היא שאיפה נכונה. עד כדי כך שכותב בעל התניא בספר ליקוטי תורה, שכשאנשים נכנסים לדמיונות של שאיפת שלמות אישית, רוצים להיות צדיקים גדולים, ולצערנו יש בדור אנשים כאלה, צדיקים גדולים, מקובלים גדולים, קדושים גדולים, מאוד מהר הם נהיים גם גאוותנים גדולים, ולמעשה מתנתקים מהקדוש ברוך הוא. כי בעולם היחסים, אתה לא מטפח את עצמך על חשבון מי שחי איתך, אתה חושב עליו, לא עליך. ולכן אומר אדמו"ר הזקן, הבינוני מצטיין בלבושים נקיים. מה זה לבושים? למדנו בפרק ד' שיש לנפש את הכוחות שלה, השכל והרגש, ויש את הלבושים, המחשבה, הדיבור והמעשה. מה מאפיין את הדיבור שלנו? אני יכול לדבר דברים שאני לא באמת מזדהה איתם רגשית. אני יכול לומר מילים שאני לא מבין אותם. אני יכול לעשות מעשים שבעצם בלב אני לא רוצה אותם. הבינוני מנצל את היתרון הזה, ועושה מעשים נכונים, למרות שבפנים הוא לא תמיד מזדהה איתם, כי הוא יודע שהיחסים נכונים. הוא אומר את המילים הנכונות והמדויקות, למרות שאולי עכשיו בלב, הוא לא שם. הוא יושב בבית, הוא יודע שעכשיו לומר לאשתו, אין לי כוח, תעזבי אותי בשקט. זה פשע. למה אתה עושה את זה לאדם שחי איתך? אז אפילו שבלב עכשיו הוא היה רוצה נניח להיות בשיעור בבית הכנסת או בכדורגל, הוא יודע לומר, אני שמח להיות פה. והוא יודע שזה לא שקר. כי הוא יודע שזה הדבר הנכון. זה שלי יש כל מיני מניעות ועניינים, זה סיפור שלי עם עצמי, זה עבודה שלי עם עצמי. בדיוק כמו עם מצוות. אני עכשיו מניח תפילין, אני יודע שאני לא כזה צדיק, ואם עכשיו היה לי בחירה לעשות משהו שהוא לא תפילין, יכול להיות שהייתי בוחר בזה, כי זה יותר מפטר אותי. אז מה? אבל אני בפועל מניח תפילין, אני כרגע עושה נחת לקדוש ברוך הוא. אני מוודא שהיחסים שלי תמיד יהיו מושלמים, למרות שאני לא מושלם. לכן הלבושים של הבינוני הם תמיד נקיים, הדיבור והמחשבה והמעשה. הלב שלו לא טהור כמו של הצדיק, אבל הלבושים שלו, מה שבן הזוג רואה, או בבית, או עם הקדוש ברוך הוא, תמיד יהיו לבושים שמכבדים את האירוע, שדואגים למרחב הבן זוגי. היחסים של הבינוני, אלו יחסים שאנחנו שואפים עליהם ורוצים אותם. ואם הייתה לו תקלה, הוא עושה תשובה כל כך עוצמתית, כדי לא לחזור לאותו מקום וליפול שם. הדבר המעניין הוא, שבסוף פרק י"ב בתניא, אומר אדמו"ר הזקן, משפטים מאוד מעניינים. הוא אומר שהבינוני מצטיין גם לא רק בעבודת השם, אלא וכן בדברים שבין אדם לחברו. זאת אומרת, הרי אנחנו בכל השיעורים שלנו עושים הקבלה בין זוגיות לבין עבודת השם, כדי שנבין את התניא. אבל אדמו"ר הזקן מדבר פה רק על עבודת השם. פתאום בסוף פרק י"ב הוא מכניס מילים דווקא של יחסים. הוא אומר, הבינוני מצטיין ביחסים. שמה, למשל, אם עולה לו מהלב למוח טינה או שנאה חס ושלום, לאיזה חבר או איזה קנאה או כעס, אינו מקבלן כלל במוחו וברצונו, ואדרבה, המוח שליט ומושל ברוח שבליבו לעשות ההפך ממש. מה זה אומר? תראו את המילים. להתנהג עם חברו במידת חסד וחיבה יתרה מודעת לו, לסבול ממנו עד קצה האחרון ולא לכעוס חס ושלום, ולא רק זה, אפילו אם אותו אדם עשה רע לבינוני, וגם שלא לשלם לו כפעולו חס ושלום. מישהו הזיק לך, בוא נאמר בזוגיות, לא מתנהגים אליך יפה, לא מחזירים לך על כל ההשקעה שלך. לא להחזיר באותו משקל, לא להתנקם, לא לכעוס, אלא אדרבה, לגמול לחייבים טובות. להחזיר טובה תחת רעה, כמו שכתוב בזוהר, ללמוד מיוסף עם אחיו. יוסף הצדיק, אחיו מכרו אותו, לא רק שהוא לא העניש אותם, בסוף הוא גם עשה להם הרבה דברים טובים, ואמר להם, בזכותכם אני מלך מצרים, אל תצטערו, כל הכבוד לכם. מה שמדהים בשורות הללו, שאדמו"ר הזקן יכל לומר את זה גם על הצדיק. הרי לא רק הבינוני מצטיין בעבודה עם הסביבה, גם הצדיק מצטיין בלגמול חייבים טובות, ולא לכעוס, ולא... פתאום אדמו"ר הזקן מכניס פה את העניין של אדם לחברו, שזה לא ראינו עד עכשיו. ואני חושב שהסיבה היא,
כדי להוכיח ולדייק את כל מה שאמרנו עד עכשיו. אנשים תמיד שואלים אותי, מאיפה הבאת את הרעיון הזה של ההקבלה בין הזוגיות לתניא? אני חושב שהשורות האלה הם ההוכחה המוצקה ביותר. אומר לך האדמו"ר הזקן, הבינוני מצטיין ביחסים. זה מתבטא גם ביחסים בין אישיים בבית, בינו לבין האישה, לא לגמול רע למרות שעשו לו רע. יכול להיות שמי שעשה לו רע לא יודע שהוא עשה לו רע. יכול להיות שמי שעשה לו רע פשוט רע לו בעצמו. והבינוני יודע לא לכעוס, לא להשיב בחזרה בטינה ושנאה, ועוד לגמול טוב. זה מילים של יחסים. זה בדיוק מילים של יחסים. אתה משקיע, נניח בעל, משקיע, מתאמץ, להיות טוב, להכיל. כמה אני שומע את זה מבעלים. בסוף תראה איך היא מגיבה, תראה איך היא עונה, תראה איך היא מזלזלת. או אישה אומרת, והכנתי והשקעתי וטרחתי והכנתי את כל האוכל וכולי, מגיע הבעל, בכלל לא מסתכל, הולך לסלון עם הטלפון שלו. מיד נעלבים ובצדק. אומר האדמו"ר הזקן, בסוף פרק י"ב בתניא, העבודה של הבינוני היא בדיוק שם. לומר לעצמנו, יכול להיות שמי שחי איתי כנראה הוא טרוד במשהו, אולי הוא לא הבין, צריכים להסביר לו, לא למהר לשפוט אותו, לגמול לחייבים טובות, לא לפתוח בריב, כדי לא להכיר את האווירה, כי בטוח זה חוסר הבנה, כנראה הוא לא הבין למה התכוונתי. זו גדולה. אבל הנקודה היא שהאדמו"ר הזקן בפירוש מדבר פה על יחסים, ממש. הוא חורג ככה מהקו הכללי שלו, שתמיד זה רק יהודי והקדוש ברוך הוא מציג כאן ממש בפירוש עולם של יחסים. ללמד אותנו שבאמת, מי שמבין שספר התניא מדבר על יחסים, הוא זה שמבין מה זה להיות בינוני. על פי כל מה שאמרנו עד עכשיו. איך לנהל את המערכת הפנימית, מה ההבדל בין להשקיע בעצמי או במי שחי איתי וכו' וכו'. ולכן פרק י"ב הוא פרק חשוב. הוא פרק שסוגר לנו את כל הפינה מאז פרק א' ועושה סוג של סיכום של ראשיתו של המסע. אחרי שהסברנו מה זה יחסים, הבנו מי הוא האיש, מי הדמות שהיא אופטימלית בעינינו, וצריכים לחכות אותה, אפילו אם זה לוקח זמן עד שמגיעים לרמה שלה. אבל בטח בקטנה אפשר להיות כאלה. ניסית, השקעת, לא עבד, לא לשבור את הכלים, לא להעליב, לא להחזיר, זה יחסים. מי שחי איתך הוא לחלוטין הפוך. לא פלא שהוא לא הבין את הרמזים, הוא לא הבין את הערכה וההשקעה, לאט לאט הוא יבין. יש לך את הפריבילגיה לא לכעוס, כי הוא לא יודע, כמו שהוא כרגע לא העריך את ההשקעה שלך, מחר, גם כשתחשוב בראש דברים לא טובים עליו, הוא לא רואה את זה. אז היתרון והחיסרון הם לשני הצדדים, הם מאפשרים לך עדיין לחיות לצידו. זו מתנה, תנצל אותה לטובתך, או לטובתך כמובן. זה פרק י"ב בתניא. לשים דגש על יחסים מושלמים, על חשבון שלמות אישית. זה מה שמאפשר לקשר כל כך מורכב להתממש, זה מה שמאפשר חיבור הפכים. ומעכשיו, החל מפרק י"ב ואילך, האדמו"ר הזקן בעצם יתחיל לתת הסתכלות כללית. למשל, את פרק א' התחלנו בסדרת שאלות, האדמו"ר הזקן פתח בהמון שאלות. מה זה צדיק? מה זה בינוני? כי התפיסה הייתה הרי משפטית כמו שאמרנו, והאדמו"ר הזקן נראה לנו מהמון מקומות שזה לא כך, והוא ניסה לזקק ולסרטט לנו באמת. מה זה האדם הזה שהתורה מדברת עליו, שאם הוא עשה עבירה אחת הוא כבר נקרא רשע? מתוך זה האדמו"ר הזקן הוציא את המושג שנקרא יחסים. פרק י"ג בתניא, האדמו"ר הזקן יחזור בחזרה לכל השאלות שהוא שאל שם, לכל המובאות מהגמרא, מהמדרש, מההלכה, ועל פי המתווה שעכשיו סרטטנו, הוא פשוט יישב את כל השאלות, למה הגמרא התכוונה, למה ההלכה התכוונה, למה הזוהר, המדרש, פתאום הכל יהיה מובן. כל מקום בתורה שבו נראה אזכור של צדיק או רשע או בינוני, על פי תורת היחסים של ספר התניא, הכל יהיה מובן. אבל האדמו"ר הזקן לא יסתפק בכך. האדמו"ר הזקן יצא גם לסדנה לבינוני, לעזור לו, כי האתגרים גדולים, יחסים זה דבר מורכב. מה קורה כשאדם עצוב? קשה מאוד להיות ביחסים שאנחנו עצובים. איך להתמודד עם זה, כשיש מחשבות לא טובות על בן הזוג. סדרה של עצות שתמשיך הלאה במעלה הפרקים, כדי שנוכל באמת ליישם עד כמה שניתן את הדבר הנפלא הזה שקיבלנו, את עולם היחסים בין יהודי לקדוש ברוך הוא, וגם בבית שלנו. כי באמת המטרה היא להיות יהודי, להיות בעל, להיות ראיה. להיות מושלם זה תפקיד של הקדוש ברוך הוא, הוא עושה את זה נהדר, לא צריך עוד מישהו כזה. אבל יחסים מושלמים
בהחלט ובוודאי שיש לנו. נתראה בעזרת השם בפרקים הבאים.